אוקיי. אהלן ערב אחי. טוב לכולם, אהלן מאיר, מה נשמע? מה שלום לכל קורה מי אחי? שאני... בסדר. יופי. שלום לכל מי שנמצאת, נמצא כאן, ואנחנו... פגשתי את מאיר לפני כמה חודשים כבר, ועם רעיון מדליק שיש לו, והיה נשמע לי לעניין, אבל אמרתי לו, בוא רגע, בוא נעשה איזה ניסוי לפני שאני רץ להראות, זאת אומרת, יש לו עסק שעובד כבר הרבה זמן, הוא עוד יספר עליו, ואני מבחינתי רציתי ככה עוד לבדוק, מה שנקרא. משהו שאני מכיר גם מהעבר, ואנחנו בעצם נראה כאן איזה מערכת שיכולה בעיקר להקל על החיים, שנוכל שוב, טיפה פחות עבודה סיזיפית, יש המון עבודה סיזיפית מול מערכות הדואר, אז אני רוצה להראות לכם, זאת אומרת, לפחות נוכל לראות את הפתרון שיש, אומר, דרך הקרנזי ונדור, איך אפשר להקל על העבודה, לעבוד בצורה יותר מדויקת, נכונה, מול הדואר, מול המכס בסופו של דבר, וגם איך לחסוך לנו זמן עבודה יקר. אוקיי, זה בעצם הרעיון. כי שוב, בעיקר למי שכאן שולח לחול דרך השירות ליצואן בכמויות מרשימות, אז חלק מהזמן הוא פשוט להקליד את האפוס, מה זה הרחוב בצרפתית ומה זה העיר וכאלה, כל מיני דברים שפשוט מעכבים אותם. אוקיי, בעוד שיש מערכות שיודעות למשוך את הנתונים, מה שיכול שוב לעשות לנו רק טוב. אז יאללה, מאיר, אני נותן לך את הבמה. אני כן אגיד שבסוף יהיה זמן שאלות וכאלה, תוך כדי אתם יכולים לכתוב, לרשום בצ'אט שאלות, אני מקסימום אקריא לך, מאיר, בסדר מה שהם שואלים? בסדר? אז יאללה, הבמה שלך. קודם כל, אירן, תודה רבה שאתה מארח אותי, אני מאוד מעריך את זה. ערב טוב לכולם. אז אני מאיר, ואני אציג לכם היום את קרזי ונדור. קרזי ונדור זה מערכת שנבנתה לפני כמספר שנים מתוך הבנה שמוכרי אי-קומרס מתקשים בניהול ההזמנות שלהם, ניהול המלאים שלהם וכדומה. ובנינו פה בעצם איזושהי פלטפורמה שתתן לכם מענה בעצם לכל סוגי הבעיות שגורמים לכם לבזבז יותר מדי זמן על דוחות ודברים כאלה. לירן, אני יכול לשתף מסך? אוקיי. תגידו לי שאתם רואים רק את המסך שלי? רואים? רואים את קרזי ונדור? כן, כן, אוקיי. אז זאת המערכת, תכף אני אכנס פנימה ואני אסביר מה כל דבר עושה ואיך זה יכול. אז יש לנו את המסך הראשי שלנו, זה בעצם המסך של ה-orders, בעצם כל ההזמנות שלנו מתנקזות למקום הזה, ואנחנו רואים כמה הזמנות היו לנו, מי שיש לו יותר מחנות אצי אחת או שהוא גם מוכר בעוד כמה פלטפורמות, בעצם אנחנו יודעים להסתכרן עם כלל הפלטפורמות היום, אם זה אמזון, אי-ביי, שופיפיי וכדומה, ובעצם כל בוקר או בשעות עבודה שלכם אתם נכנסים ורואים בדיוק כמה הזמנות הצטברו לכם במערכת. כמו שאתם רואים, זה חשבון שיש בו גם אצי, גם שופיפיי, גם אי-ביי, ובעצם כל ההזמנות מרוכזות לפה. וזהו, ומכאן אני מתחיל בעצם לערוך את ההזמנות שלי, לעבור עליהן, ולהתחיל להכין אותן למשלוח. אז מה שקורה, נכנסתי וראיתי כאן את ההזמנה, בואי נקח את ההזמנה הזאת. מאי, רגע לפני, עוד צעד לפני, רק אני אבהיר אפילו את הבסיס הפשוט ביותר. כן. המערכת מתחברת לאצי, זאת אומרת היא ממש מתחברת כן. לאצי ולאי-ביי ולאמזון. זאת אומרת, היא, כל פעם שיש הזמנה, באופן אוטומטי היא מושכת את ההזמנה לכאן. זאת אומרת, היא פשוט מציגה אותה כאן, אוקיי? מאיר הוא לא חברת משלוחים, זאת אומרת, הוא לא הולך לשלוח את המוצר, אלא בסך הכל זה מציג את זה כאן, ממש כאן את הרשימה, שוב, מכל החנויות, מכל המקומות שאתם מוכרים, ומכאן מתחילים לעשות את הפעולות. אז פעולה הראשונה שתהיה בעצם זה לחבר את המערכת לאצי, זה מורשה על ידי אצי, אי אפשר לחבר מערכות שלא מורשות. גם מורשרים על ידי אצי ל-API שלהם, וגם הם עשו איזה עדכון ועברנו ל-API החדש שלהם, אז כן, חברת משלוחים אנחנו לא. אז נחזור לפה, אז בעצם כל ההזמנות... רק עוד שאלה לגבי האתרים, זאת אומרת, אמרת שופיפיי, וויקס, וורדפרס, מה עם זה? וויקס ווורדפרס לא, כרגע לא. שופיפיי כן.
שופיפיי כן, וויקס, וויקס קצת יותר קשה להתממשק אליהם, וורדפרס זה גם משהו שאנחנו עובדים עליו, זה נמצא בפיתוח, אני מקווה שזה ייכנס, אבל כרגע אין לנו תמיכה בהם. אוקיי. זה בעצם שתי הפלטפורמות היחידות שאני לא תומך בהן. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, אני רואה שנכנסה לי פה הזמנה מאצי, אני אכנס להזמנה הזאת, ואני יכול ממש לראות פה את כל הפרטים של הלקוח, טלפון, לא משתפים אותנו, אז אין לנו טלפון פה, זה יופיע ככה, היו כאלה ששאלו אותי למה אין טלפון, גם אצלכם בהזמנות, בתוך אצי עצמם, אתם לא תראו את המספר טלפון, אני מאמין. תודה. אז אני עובר פה על כל הפרטים של הלקוח, רואה שהכל בסדר, ומתחיל בעצם לערוך את ההזמנה הזאת. יש כאלה שרוצים שיופיע על הלייבל, שם אחר של הפריט או משהו כזה, יש לנו אפשרות של המוצר, לפני שאנחנו מקליקים את הלייבל, אז אני יכול לקרוא לזה פה איך שאני רוצה. My cost, my price, מה זה אומר בעצם? יש על הלייבל, צריך לצאת סוג של מחיר. אני יודע מהניסיון שלי עם הלקוחות הקיימים, הם ביקשו שזה יהיה אפשרי לערוך את זה, מהסיבה שהם שלחו משהו בסכום מסוים, והם רוצים שיופיע סכום אחר, משהו כזה, אז יש לכם פה אפשרות לרשום פה סכום אחר. אם אתם רוצים להשאיר את זה כמו שזה, פשוט אנחנו נחץ פה, וזה ישים את המחיר של המחירה פה. יש לנו את ה-supplier details, אני אתייחס לעמודה הזאת. מה זה אומר בעצם? יש, לא יודע כמה מכם מנהלים כמות של מחסנים, נגיד ויש לי מחסן בסין, או מחסן בארצות הברית, מחסן באירופה, מחסן בישראל, ואני רוצה לשייך כל הזמנה למחסן מסוים שאני מוציא ממנה את ההזמנה. אוקיי, נגיד ויש לי מחסן מסין, אני יכול לפתוח פה יוזר ולקרוא לו China Warehouse או whatever, ואני אבחר את זה ופשוט אני אשייך את ההזמנה שלי לאותו מחסן, שגם אם יש שם המלאי, הכמות הזאת תרד מהמלאי שם ואני אדע בדיוק מה קורה איתי. הבנתם? אז בעצם יש לי אפשרות להגדיר לכל מיני ספקים תת יוזר כזה במערכת, שהם פשוט רואים את ההזמנות. הוא יכול להזין לנו מספר מעקב, אנחנו נזין את המספר מעקב, זה באמת כאילו תלוי בעבודה שלכם. יש לקוחות שפשוט הזכירו מחסן באירופה ובארצות הברית, בשביל לגרום למשלוחים שלהם להיות קצת יותר מהירים, לתת משהו קצת אחר, אז פתחנו להם באמת אפשרות לנהל את המלאים שלהם ואת התקשורת שלהם מול המחסן, על ידי פתיחה של תת יוזר במערכת, ובעצם לתת לו גישה חלקית. אני לא רוצה שהוא יראה את כל ההזמנות שלי, אני רוצה שהוא יראה רק את ההזמנות ששייכתי אליו. אז בעצם פה יש לנו את האפשרות מאיפה המוצר יוצא למשלוח, וזה משהו שכל אחד מגדיר אינדיבידואלית אליו. יש כאן שאלה לגבי ה-My Cost, או בכלל הסכום, אני יכול לבחור באיזה מטבע זה יהיה? זאת אומרת, בשקלים, מחנות בשקלים או משהו? זה נמכר ב-USD, אז יוצא USD, אם זה היה מטבע אחר, זה ב-Label יופיע באותו מטבע שזה נמכר. אוקיי, מה שאני אמור להכניס בעצם בשירות היצואן באופן ידני. כן, אז פה בעצם זה לוקח את זה אוטומטית כבר, אתה אומר, רשום פה כבר USD, אז מה שאני ארשום פה יופיע כ-USD, אם זה היה ביורו, פשוט יופיע כ-יורו. זה תלוי, אוקיי? אז אחרי ששמנו את כל הפרטים האלה, בחרתי שזה יצא מהמחסן, ספציפית פה זה ממחסן בישראל, אנחנו נרד למטה פה. אם יש לנו מחיר שגבינו על המשלוח, אנחנו נוסיף אותו פה, ואנחנו נבחר עם מי שאנחנו שולחים את זה, נבחר Israeli Post. אחרי שעשינו את כל זה... אני רגע רוצה ללחוץ על נקודה שכאן גם שואלים, על הכתובת, כי הרבה פעמים אנחנו באופן ידני מסתבכים עם הכתובת. המערכת לא מסתבכת עם הכתובת, יש לא סתובת, אני אסביר רגע מאחורי הקלעים של מערכות, מאיר יש לו כזה, נקרא לזה בקוד כזה, רחוב, ואז הוא מעתיק את הרחוב, כמו שהלקוח הרי אמור להקליד, יש לו שדה להקליד רחוב, ושדה להקליד מספר, ושדה להקליד מיקוד, בעצם לפעמים אנחנו רואים את זה כגוש אחד ולא יודעים מה זה מה, אני מכיר את הבעיה, אוקיי, בייחוד מהרצות שאנחנו לא בטוחים מה כתוב ובשפה זרה, במערכות, בתקשורת API מה שנקרא, שזה מאחורי הקלעים, אז הוא לוקח את השדה ושם בשדה הנכון, אין כאן מקום לטעויות, זאת אומרת, ברמה הזאת זה פותר עוד את הבעיה האמיתית
שאנחנו לא תמיד יודעים איפה, אם זה בשפה קירילית כזו או אחרת, אז אנחנו לא יודעים מה הרחוב, מה המיקוד, מה זה, זה המערכת יודעת לעשות כי זה יושב בשדה הנכון. בדיוק. תמשיך. יש לנו פה אפשרויות להשאיר איזה סלף נוטס, נגיד עכשיו מישהו הזמן לי את המוצר הזה ואין לי אותו במלאי, ואני רושם לעצמי פה, טוב אני צריך לדבר עם המקוח, להתקן אותו שזה ייכנס עוד יומיים, פשוט להשאיר לעצמי כל מיני נוטס פה בקשר להזמנה הזאת, שאם לקוח נשאל אותי שאלות וקרם את התשובות, כי רשמתי לעצמי פה איזה משהו לזכור. פה אנחנו יכולים להשאיר את הנוט למחסן שלנו, תשמע, תשלח את זה מהר, כל מיני דברים. אז אחרי שסיימנו והגדרנו את כל זה, אני נחץ על הכפתור סבמיט, וזה פשוט יעביר אותי למסך הזה, ה-Sign Orders. פה אני רואה את ההזמנה שלי, אחרי שערכתי אותה וכל מה שצריך. פה יש לנו גם איזה סוג של תהליך קטן, אחרי שזה הגיע לפה וההזמנה מוכנה לצאת להפקת לייבל, אתה רואה כל מה שהגדרתי, אני רואה שכל מה שרשמנו פה נשאר, ואני יורד למטה. יש לנו את המשקל להכניס, אז נגיד סתם 0.5, ISF number לאירופה, אני יודע שיש כל מיני מספרים, אנחנו נכניס את המספר ISF, פה זה לארצות הברית, אז אני שום אחד, ו-HSS code, מי שמשתמש, גם נשים את המספר שלו, פה אני אשים פשוט אחד, כי זה חשבון קצת להדגמה, וזה לא באמת, אוקיי? אחרי שסיימתי, אני פשוט אעשה submit, וסיימתי בעצם לערוך את ההזמנה שלי, ואני אפיק לייבל עכשיו. מה שאני עושה, אני מסמן פה ב-V, אני בוחר Israeli Post, ואת השירות שאני רוצה בעצם להפיק את הלייבל איתו, אז בואו נגיד שאני רוצה לשלוח עם Echo Post, אני אחץ ככה, אני אתן לזה איזה שנייה לחשוב, קיבלתי פה הודעה סקסס, עוד שנייה גם אני אקבל פה מספר מעקב מהדואר, וקצת איתי כי זה דואר ישראל, קיבלתי מספר מעקב, אני אלחץ פה על הכפתור האדום, ובעצם הלבל שלי כבר מוכן, כל מה שנשאר זה להדפיס אותו, ולשלוח ללקוח, להדביק על האריזה ולשלוח ללקוח, יש אפשרות גם לערוך את כל ההזמנות שלנו, אוקיי? יש אפשרות לערוך את כל ההזמנות ופשוט לסמן את הכל בבלק, תדפיס לי לבל להכל והוא יפיק להכל לבל במכה. כמובן, אחרי שיתעדכן פה המספר מעקב, זה גם יתעדכן לכם באצי אוטומטית, ככה שאין צורך להיכנס באצי ולהדכן את המספר מעקב, אתם תראו שהסטטוס פה השתנה לשיפ ומספר מעקב הותקן במערכת. זה גם משודר לאצי ובעצם סיימתי את התהליך של המשלוח. זה לגבי המשלוחים. יש שאלות על הדבר הזה לפני ש... כן, שאלה ראשונה, אנשים אומרים איפה היית עד היום. איפה הייתי עד היום? כן, כותבים, אבל... לא, אני צוחק, אבל רגע, השאלה הבאה, איפה מכניסים את חברות המשלוח? אז אני רגע ענה, קודם כל זה מותאם לשירות ליצואן כרגע, אוקיי? זה לא עובד עם DHL, כן עובד עם מיילוג למי שעובד, יש לו גם את התמיכה כאן במיילוג. לא יודע אם DHL מתישהו, פדקס, אחרים. DHL ו-UPS ייכנסו גם בקרוב. כן, אני רק אגיד שסליחה, אבל פדקס ו... לא, רגע נשים את פדקס בצד, DHL גם ככה מתחברים לאצי. מי שעובד רק עם אצי, רק עם DHL, יש לו את הפתרון, זאת אומרת, המערכת עושה את זה, היא יודעת להתחבר לאצי. אוקיי? אז זה לא בטוח שאתם צריכים גם וגם. כי ברמה הזאת ש-DHL עושה את העבודה, יש להם API לאצי, אתם יכולים לעשות את החיבור, אתם לא חייבים, אבל מי שכן עובד עם DHL ישירות, יש להם חיבור שעובד, שיודע למשוך. זה לא ברמה הזאת, כי אנחנו הולכים לעוד שלב של שמי שעובד עם השירות ליצואן הרי אמור בעצמו להוציא דוחות וכאלה, ומי שעובד עם, כן עם DHL או FedEx, אז DHL ו-FedEx עושים לו את השירות של הרשומונים, אוקיי? אז נכון לשאלה שלך יוסי, יש כאן כמה שאלות שקפצו, אבל נכון לשאלה שלך יוסי, אז איך מכניסים את חברות השילוח? אז התשובה היא זה עובד עם השירות ליצואן, אז זאת חברת השילוח מבחינתך. זה כן ימשוך כאן את כל ההזמנות, גם אם תכננתם לשלוח חלק ב-DHL, אתה לא חייב לבצע את זה כמובן, אבל זה יהיה כאן מול העיניים, תוכל לבחור אם אתה רוצה לשלוח. בדיוק, אתה גם יכול למען את זה ולרשום לעצמך, נשלח עם DHL וזה פשוט יעבור על המסך של ההזמנות שבוצעו. אוקיי, אחלה, זה היה השאלות שקפצו בינתיים. אוקיי, שנמשיך? כן, בשמחה. אז זה לגבי איך אנחנו בעצם מפיקים לייבל בצורה מאוד פשוטה ויעילה.
יש גם איזה נושא מאוד רגיש שפתאום קפץ לכולם, הדוחות יצואן וכמה קשה להכין את הדוחות יצואן. אז מצאנו לזה פתרון, יש לי כמה לקוחות כבר שבנינו איתם בעצם את הקובץ שהמכס מקבל, ועשינו התאמה מלאה שלו, ופשוט מאוד. אם אני אלך... מאיר, סליחה, אני רוצה רגע לתת כאן איזה מילה על זה, למי שלא מוציא בכלל דוחות למכס ולא רשומוני ייצוא וכאלה. אז קודם כל, אם אתם כאלה ששולחים פעם בי ומקווים לעבור מתחת לרדאר, אז שוב, בגלל שהשיחה מוקלטת לא יהיה כאן המלצה שלי על זה, אבל אחלה. אבל מי שכן עובד בצורה מוסדרת, זה עסק ורוצה להמשיך לעבוד נכון, אז קודם כל יש כאן איזה עניין שבאמת המכס לא כל כך מתואם עם איתנו, עם האנשים שמוכרים בזירות המסחר, ובייחוד גם כאלה שלא שולחים בכמות אדירות. זאת אומרת, המערכות כאן, כרגיל, הן מתעכבות אחרי כל הטכנולוגיה שכבר רצה קדימה, ומצפים לדברים שלא תמיד אפשר לעשות. באופן עצמי יש דברים שאנחנו לא נצליח לעשות, ודרך המערכת, וכאן אני אומר, שמי שכן רוצה להציג דוחות למערכת, כן להפיק את הרשומוני ייצוא, בדיוק לפי מה שהם מצפים, והם משנים, ומחשב בדיוק ברגעים אלה משנים, ועוד מעט זה לא יהיה רשומון, אלא זה יהיה... מסוגי תפסים, אתה רוצה, אם אתה יודע להגיד על זה, גם ישמחו לשמוע כאן. אני גם אגיד לגבי ה... אז יאללה, אז אני מחזיר אליך את ה... לגבי השער העולמי, היה לי שיחה עם דואר ישראל, בקרוב מאוד אני אקבל מהם את כל ה-API החדש שלהם, יחד עם ההתאמה לשער העולמי. אני כבר תהיה מוכנה לכל השינויים של הדואר, וגם כאן אנחנו נעשה את הכל שיהיה מאוד פשוט ומאוד קל, ושלא תסתפקו יותר מדי עם הדוחות. אוקיי, אז נחזור לעניין של הדוחות ייצור, למכס. אז יש לנו כאן את המסך ריפורטס, אני פשוט אעשה איזה דוח קטן, שלא לסבך פה את העניינים כי יצא מפה מלא. אז אני רוצה לעשות דוח ייצור במקום על כל החודש, מאתמול להיום, ואני אחץ פה שור ריפורטס. זה בעצם מראה לי את כל ההזמנות שהיו לי בתאריכים האלה, ומה שאני צריך לעשות, לסמן פה וי, ללחוץ פה ניס, אני אגיד לו לשמור את זה, ויצא לי הטבלת אקסל שהיא מוכנה. ככה בעצם יוצא הדוח ליצואן, למכס, אתם רואים יש פה את הפיימנט, את הטרנזקציה, מספר הזמנה, לאיזה מדינה שלחנו, אינבויס טאק, ויש פה מספר אינבויס. אוקיי, גם מספר אינבויס, אז אני אסביר קצת. יש לנו התממשקות למערכת רווחית היום, מי שעובד איתם יכול להפיק ישירות מתוך קרזי ונדור, אני אראה את זה שנייה, יכול להפיק ישירות מתוך קרזי ונדור היום חשבונית, פשוט אני נכנס פה לאקאונטינג, ואם אני אחץ פה אינבויס אורדר, יצא חשבונית, אני פשוט לא אפיק חשבונית מכאן, וזה יופיע אוטומטית בדוח אקסל. אני מאמין כבר, אמצע חודש הבא, דצמבר, אייקאונט וחשבונית ירוקה גם ייכנסו לפה, וגם יהיה אפשר להפיק דרכם חשבונית ישירה ללקוח, ואז בעצם גם העמודה של האינבויס בדוחות ייצוא שלנו, כאן תתמלא לכם אוטומטית. כרגע, פשוט מאוד לשים את המספר חשבונית פה ידני, וזה הכל. אתם רואים, יש גם מספר מעקב, ובעצם הדוח הזה, המכס מקבל אותו, זה דוח שנבנה באמת עם 10 לקוחות של קרזי ונדור, שבנינו אותו עם כל הרובליקות, כל מה שהמכס דורש, כדי שהוא יעבור חלק ובאמת יצא בלחיצת כפתור. אז ככה נראה הדוח. שימו לב, גם לא לקח לנו יותר מדי זמן להפיק אותו, פשוט בלחיצה יצא כבר לטבלת אקסל, שכל מה שנשאר לנו לעשות זה להדפיס אותה, וחסכנו ימבה של זמן מלעשות את זה ידני. הכל כבר קיים במערכת, ואפשר לעשות את זה בצורה מאוד פשוטה ויעילה. אז היה כאן שתי שאלות. אם אני לא מוצא חשבונית לכל לקוח, זאת אומרת, האם אפשר להפיק את הדוח בלי מספרי חשבוניות? אז הדוח הוא פאק בלי מספרי חשבוניות, אבל מבחינת המכס בסוף, בשביל להוציא רשומון, את צריכה להכניס כאן איזה חשבונית אחת. זאת אומרת, השאלה, אני מניח שאת עושה מה חשבונית מרכזת, זה נשמע כזה שמה שאת מוציאה. יש הרבה מחלוקות על זה, אם להוציא את החשבונית לעצי עצמה או ללקוח. אני יודע שמוצאים פה חשבונית
אצלי כולם מוצאים חשבונית ללקוח, וגם חשבונית לאצי, הם עושים איזה משהו, זה... הם מוצאים פשוט... חשבונית ללקוח לפי דעתי, אבל קבלה לאצי. בדיוק, אני פשוט לא רואה חשבון, אז אני לא יודע להמליץ על זה מה הכי נכון לעשות. אוקיי, יכול להיות שגם, אני גם, מה שאני אומר, זה יכול להיות, שחלק מהלקוחות מוצאים, לפחות מי שעובד עם חשבונית ירוקה, מוצא חשבונית עסקה לכל עסקה, ואז את זה הם שמים כאן ברשימה, את חשבונית העסקה, אוקיי? מקודם שאלו על המטבעות. זהו, ועוד שאלה רגע, אם אייקאונט כבר מפיק לי אוטומטית חשבונית מאצי, זה יפיק חשבונית נוספת? לא. אז התשובה היא לא. אוקיי, אין שום זה, הוא יוכל למשוך את המספרים, אני מניח, נכון מאיר? כן. לא יהיה דאבל של חשבוניות. לגבי המטבעות, אתם יכולים לראות, גם מופיע לי באיזה מטבע מכרתי את המוצר שלי, יורו, פאונד, יוס דולר, אנחנו יודעים להתעסק עם כל שערי מטבעות. יש פה עוד הרבה, דברים בקרזי ונדור שבאמת יעזרו לכם לנהל את הזמן שלכם, לחסוך המון זמן בעבודה. זה הפיצ'רים העיקריים פה. אני אשמח לקבל עוד שאלות לירן אם יש. אני, כן, אני אקריא כאן מהכתוב, מהזה, אז, ומי שרוצה לשאול עוד שאלות מוזמן לכתוב רגע בצ'אט. מאיר, איפה היית עד עכשיו? אוקיי, אבל כמעט טוב להיות אמיתי. לירן, אשמח לדעת אם אתה יודע איך משלימים את כל המסמכים לשער עולמי חדש. אז כדי להירשם לשם, אז אני דיברתי כמה פעמים עם השירות ליצואן, לקבל עוד מידע. אני רוצה לעשות וובינר, אני מקווה שבקרוב זה, גם הם רוצים, בין הרצון שלהם לבין ה... מאז הוובינר מאוגוסט שהם הוציאו, ומאז השתנו דברים, אבל אז עוד לא היה, יהיה, אני מניח שיהיה לנו וובינר משותף ביחד כדי להפיק את ה... לעשות את הדברים. הדבר העיקרי שהם כתבו לי וביקשו השבוע זה שפשוט להירשם ולהוציא, פשוט לתת את ההרשאה הזאת כרגע. לפחות זה, לפתוח את ההרשאה, יש להם איזו הרשאה שרוצים שימלאו. איך זה יעבוד אחר כך? אז שוב, אין לי איזה מידע קונקרטי. צריך אותם, צריך אותם, וגם הם צריכים להבין, השירות ליצואן צריך להבין מה המכס בדיוק רוצה, זה מה שנראה לי, שם זה נמצא כרגע. אוקיי, גם מהבחינה הזאת, לפי מה שאני הבנתי מהדואר, זה לא איזה שינוי כל כך משמעותי, זה משהו קטן, כי גם אני, אתה יודע, גם עליי יש השלכות, גם לגבי המערכת יש השלכות, שאני ניסיתי להבין משהו, זה לא איזה שינוי כזה משמעותי, זה איזה משהו קטן, ואנחנו נדע לעשות ההתאמה לכל דבר. אוקיי. הרואה חשבון שלי מסתפק בחשבונית מרוכזת, מה עושים עם זה? אז זה דווקא אני שואל אותך אולי אם אתה יודע, או שמשהו שצריך לבדוק גם? פשוט לשים את המספר חשבונית, זה הכל. על כל העסקאות את המספר, אוקיי. אין בעיה. תמר שואלת, תמר את שואלת את זה אותי או את מאיר, אבל כשמוצאים רשומון מרוכז, האם ניתן להפיק גם דוח? זה אני שואל אותך אולי. מה זה, לא הבנתי? יש כאן שאלה, כשמוצאים רשומון מרוכז, ניתן גם להפיק דוח? זאת אומרת, את צריכה את הדוח הזה יחד עם... זה הדוח, מה שמוצאים את הרשומון מרוכז. זה הדוח בעצם שאותו את מצרפת לרשומון המרוכז, כן? אני אומר נכון, מאיר? כן, זה הדוח, פשוט הרשומון הזה, זה הדוח המרוכז, שכל ההזמנות שהיו מתחילת החודש עד הסוף, ושם עם המספרי חשבונית, זה מה שמגישים, אם זה אני מבין אחות השאלה. אוקיי, אז מוזמנת לחזק את השאלה. יש כאן שאלה של אביעד, האם יש סרטוני הדרכה על המערכת או נציג מטעמכם שנותן תמיכה? קודם כל, יש נציג. כל מי שרוצה להצטרף, קודם כל עובר הדרכה אישית איתי על המערכת כדי שיהיה לו נחיתה רכה, כולל כל ההתאמות והחיבורים והכל והכל, כדי שהכל יעבוד כמו שצריך. יש סרטוני הדרכה, כן, יש לי סרטוני הדרכה, אבל אני אגיד ממה שאני ראיתי, שבסוף יש כאן התאמות אישיות לכל לקוח, בגלל שגם אם עושים שלנו דברים שונים, אז יהיה את ההתאמות אישיות, אז לכן זה גם מצריך שיחה תמיד, זה לא לשלם וזה מתחיל לעבוד, אלא יש כאן את ההתאמות, החיבורים וכאלה, אז אתם... כל החיבורים הראשוניים נעשים איתנו, לרוב זה איתי, רוב הפעמים זה איתי, אנחנו מחברים את הדואר, מחברים את החשבונות, רואים שהכל עובד, מסתכרן, עושים סקירה על כל המערכת, אפשר גם להקליט את המסך, אתה יודע, זה הרבה יותר נוח שאתה היית בזה ואתה זוכר מה דיברנו, ופשוט יוצאים לעבוד, אז כן, יש את הכל. אוקיי.
פספסתי את הקטע שבו תיארת איך המערכת מפיקה חשבונית מס ללקוח, זה יוצא אוטומטי כשנכנסת את הזמנה באצי? אז לא, זה לא אוטומטי, זה רק שאתם כבר במסך ההזמנות ואתם רוצים, אז זה יוציא לכם, אז אפשר לעשות שזה יוציא לכולם בבת אחת, אבל זה לא אוטומטי 100% ברמה הזאת. לא, חשבונית... אני רק אזכיר, באצי הלקוח מקבל קבלה מ... את הקבלה בשביל... אם אנחנו דואגים רגע ללקוח, הלקוח מקבל קבלה מאצי. אוקיי, זה בדאגה ברמה של הלקוח. בדאגה לנו מבחינת רשויות המס בארץ, אז כן, צריך להוציא חשבונית. אם אתם כן מחוברים, בטח עם חשבונית ירוקה או עם אייקאונט, הם מוצאים אוטומטית, יודעים להוציא לכם חשבונית עסקה או חשבונית מס, מה שאתם בוחרים שם במערכות. אוקיי? האם תומך מג'נדו 1.9? תומך. תומך. האם תהיה, אנשים לא יודעים מה השאלה אפילו, בסדר, גם אני, לא משנה, האם תהיה התממשקות עם חשבונית ירוקה? כן, תוך חודש לדעתך, נכון? כן, חודש, מאמין אם צריך... וגם אם אין, אפשר לעבוד, כאילו, את יכולה לעשות עדיין, תמר, את החשבוניות להמשיך להוציא, כי יוצאות לך אוטומטית דרך אצי, אוקיי? אבל, ולעבוד איתם, את לא חייב, פשוט יש את האופציה כרגע, ממש לעבוד עם... רווחית. רווחית, אוקיי? האם יש תמיכה טלפונית בשוטף, לא רוצה? בוודאי, אפשר, אני... קודם כל... ענת, לי הוא ענה, גם אתם שכנים, הוא יבוא אלייך. לא, אני צוחק, הוא מצפת. אוקיי, אבל... קודם כל, קרזי ונדור, אני רוצה להגיד משהו לגבי התמיכה בקרזי ונדור. לא קרה, אני חושב כבר כמה זמן אני במערכת, כמה שנים, לא קרה שלקוח פנה עליי בטלפון ולא משנה באיזה שעה היום, ישבתי איתו ותיקנו את הבעיה, אני זמין כמעט כל הזמן. ואני לא חושב שיש לי שירות לקוחות שם בקרזי ונדור כמעט. קצת אולי יאיר להגיד את זה וכאלה, אבל אפס תקלות עד היום במערכת, ברוך השם. יאיר להגיד, אוקיי. כן. בכל כולם, לא, אני צוחק. אבל בסך הכל, מי שמשתמש במערכת כזו זה מישהו שבאמת מפיק, שיש לו כמה מכירות נגיד, אוקיי? שאין טעם להשתמש עם מכירה בחודש, אין טעם במערכת, זה לא חוסך לכם הרבה. אבל שיש מחירות, אז מן הסתם, לקוחות מנוסים, אגב, זה מה שקורה הרבה פעמים גם בחברות המשלוחים, ברגע שאתה לקוח מנוסה, אתה כמעט ולא צריך שירות לקוחות. יש כאן שאלה, אם התחברתי למערכת, ומשום מה רוצה להוציא לייבל ישירות מהמערכת של הדואר, זה עדיין אפשרי? ברור. הרי אם לא תעשי את הפעולה אצלי במערכת, זה לא יעשה לייבל. אוקיי, אורי, זה ל... לדבר הזה. עוד שאלות, מישהו, משהו? דברים שהייתם רוצים לדעת? לגבי האוים החשבוניות, אז אני אסביר, יש פה את העמוד אקאונטינג, אוקיי? פה אנחנו בעצם רואים את כל המחירות שהיו לנו, ואני יכול לבחור למה אני רוצה להוציא חשבונית. אז אם אני אחד ספור ואני אעשה invoice order, זה פשוט יוציא חשבונית, ותקבלו פה קישור כזה לקובץ PDF עם החשבונית. אוקיי. זה הכל. אז השאלה הגדולה, עכשיו כולם שאלו את אותה השאלה, כמה עולה? כמה עולה השירות? זה, טוב, אז קרזי ונדור מתומחר על כמות ההזמנות שיש בחודש, אז זה, המחיר הכי זול מתחיל ב-$50 לחודש, ויש כאלה שגם מגיעים ל-$1,000+, זה תלוי בכמות הזמנות, כמות פלטפורמות שמחברים, אבל בגלל שככה דיברתי עם לירן, יש גם הטבה לחבר'ה של לירן פה, הנחה מאוד משמעותית, תכף אנחנו ניתן קופון של איראן וכל מה שצריך, ואנחנו איפה להשאיר פרטים ונחזור אליכם ונמשיך משם. אז הגיע תכף הזה, הם מחכים כולם מישהו, אוקיי, אז בכל מקרה, אז כן, אז יש, המערכת עובדת לפי כמות הדפסות בעצם, נקרא את זה ככה, כמות פעמים שאתם צריכים להשתמש בה, זה חוסך מלא זמן, אוקיי, אני לפעמים פוגש את האלה שמוכרים ועסוקים ממש בשעתיים ביום רק על השירות ליצואן להתחיל להבין איפה לשים כל שדה ואיפה זה יושב ולא יושב טוב, וזמן להעתיק ממקום למקום בזמן ש... שוב, זה יכול לפנות עוד שעתיים ליצירה, אז אני מעלה... סתם כאילו, חבר'ה שעובדים פה עם דואר ישראל, כמה זמן לוקח לכם להפיק לייבל במערכת של הדואר? זאת השאלה. כן. שאתם באים, עושים את ההשוואה ומכניסים, ולפעמים הוא לא מקבל את השדה הזה, את הדברים האלה. פה פשוט חבר'ה, בלחיצה אחת יצא הלבל. אז הנה, ענת אומרת 10-15 דקות לאחד, אוקיי, אז... המון. אז אוקיי. אז הנה, אבל אורלי הרבה יותר רצינית, אז לקח לה... כן, אורלי יצא לה 2 דקות. כן.
אורלי, האם... כי יש לך רק לקוחה אחת שקונה ממך כל הזמן, זה אותה כתובת. אני צוחק. האם... זהו, זו שאלה באמת. האם ניתן לשלוט על גודל הלייבל שמבחינת הדפסה? זה בהדפסה, כל אחד עושה את ההדפסה שלו לפי הגודל של הידע שהוא רוצה. אני גם רוצה להגיד, גם בשירות ליצואן וגם מי שלא עובד עם השירות ליצואן, שאתם מדפיסים דרך דואר בקליק, אז הגודל, זה בסוף מדפיס ב-PDF כזה, צחקו, תחתכו, תגזרו אם אתם רוצים, זה בסוף PDF. כן. טוב, אני רוצה להראות משהו. ענת עוד כתבה, לא יודע אם פספסתי את הבדיחה, אם זה מסתבר שזה לא לארצות הברית, כן. מה זה? לא, כתבה כאן משהו, ענת, אבל לא יודעת, אני לא מבין אם זו שאלה או בדיחה. חסר הסמיילי, ענת. אוקיי. מה אתה מראה לנו? האם הדרך הלייבל שיוצא מצורפת חשבונית? אז חברים, זה הדף שלנו בקרייזי ונדור להרשמה. קופון, אוקיי? תשימו, מכל מי שבא דרך לירן, שירשום פה באנגלית מאוד פשוט לירן, שגם מקבל את ההנחה שסגרתי עם לירן לכל אחד ואחד. משאיר פרטים, אנחנו נחזור ונתאם פגישה לכל הסיפור הזה. אני אגיד רגע, אני אגיד גם שאתה, מאיר גם בקבוצה, אז אם רוצים לשאול, לא זוכרים את ההנחה, לא זוכרים את הכל, אז אפשר לדבר איתו גם בקבוצה, גם להתייעץ, אז הוא בקבוצה שלנו בפייסבוק. רגע, אני, ענת, מה זה מסתבך שהמשלוח לא לארצות הברית סתם, כאילו, אני לא שמעתי שמישהו יסתבך לאירופה וכאלה. עם iOSS מסתבך, אוקיי, אוקיי. למה זה מסתבך? לא, זה לא קשור לתוכנה שלך באופן עקרוני, שזה מגיע לי, יש מאמן, אם זה כן מדינה באיחוד, לא, אז אוקיי, בסדר, אבל המערכת יודעת כאן לקחת, יש את השדה של ה-iOSS, אם זה מה שחשוב לנו, יש כאן את בן, יש כאן שאלה אם לגבי התקופת, אם יש תקופת ניסיון? יש תקופת ניסיון, כן? יש תקופת ניסיון של שבוע, מי שרוצה שינפה, אחרי שבוע יחליט אם מתאים לו או לא. ברור. אוקיי. מישהו משהו, עוד משהו? אוקיי, אז בממשק של השירות ליצואן זה לוקח יותר זמן, אבל כאן זה אוטומטית, ראיתם, המערכת דחפה את הנתונים לשירות ליצואן, זה חוסך לכם זמן. כל הכבוד לכם, אז זה לכם, מייל, כן, מן הסתם, אני רק הרחתי. אוקיי, אז מצאנו לנו עוד דרך לפנות שעה ביום, אפשר לעשות דברים אחרים במקום. אז גם בקבוצה, מאיר, גם אחר כך אתה יכול לרשום, נשים קישור לזה לקרייזי ונדור שם. כן, אני אשים בצ'אט קישור לאתר של קרייזי ונדור שזה, וקופון, אני רשום גם קישור של הקופון, זה מאוד חשוב. ובסופו של דבר אתם מגיעים לשיחה איתו, אז אתם תוכלו להזכיר לו. כן, אני פשוט... לא עניין, אוקיי, בסוף, כי אין כאן הרשמה ישירה בתשלום, הכל בסדר. בדיוק, אז אני אסביר גם משהו לגבי ההרשמה, אנחנו... היה לנו שתי אפשרויות, או שאני עושה מערכת, בוא נעשה רג'יסטר ויאללה, או שאנחנו נשים את כל לקוח מקבל מספר משלו, ובעצם אני אוכל, נגיד ולאיציק, לא מתאים הדוח הזה ככה, אני יודע לבצע שינויים במערכת ספציפית לאיציק, בלי שלירן ייפגע, הבנתם? אז המערכת היא מאוד מודולרית, אנחנו יודעים להתאים אותה לעסק שלכם ולצרכים שלכם, בלי לפגוע בשאר היוזרים, אז בגלל זה קצת ההרשמה היא פה רק אחרי שיחה אישית וכאלה, אבל חוץ מזה, טוב. טוב, מישהו עוד שאלה אחרונה? אם לא, אז ארוחת ערב כאן מוכנה אצלנו? אני לא אצל מייל, כן, אצלנו בבית, כן. יופי, אז תודה רבה לכל מי שהצטרפה, הצטרף, וגם הקלטתי, אז אפשר לשמוע עוד פעם את הדברים, גם מאיר בקבוצה, גם בקבוצת פייסבוק, נשים את הקישור. יאללה, שיהיה לכולם בהצלחה, מי שמתנסה במערכת, אני אשמח לשמוע. מישהו כאן מרעיש רגע? אז מי שמתנסה במערכת, אני אשמח לשמוע איך היה, זאת אומרת, אני כבר, זאת אומרת, עלינו לוובינר הזה אחרי שכבר כמה התנסו במערכת וקיבלנו פידבקים, זאת אומרת, אני קיבלתי את הפידבקים החיוביים, אז יאללה, מאחל לך גם מאיר המון בהצלחה, תודה על הזמן של, תודה על הזמן של כולכם כאן שהצטרפתם, נפגש בוובינר. ביי. ביי ביי. תודה, ביי לכולם.